קודם כל עוסק בנושאים שנוגעים לתקציב המדינה, ועדת הכספים, כל נושא שמגיע לשם, ובנושא תקציב הביטחון, בוועדה משותפת לכספים ולחוץ וביטחון. אני מקדם את הנושא של הגיל הרך, ובפרט את הקמתה של רשות לגיל הרך, שתרכז את כל רצף הטיפול בילד בפעוט מלידה עד גיל 6. כשאני אומר, אני מקווה, זה מכיוון שאני באופוזיציה, אז אי אפשר להבטיח שזה יקרה. מנואל טרכטנברג. מתחייב אני.